גימל, אנחנו ממשיכים במאמר הזה, מקור 4, שורה 25, גימל. וזה מה שמודגש לשון היום, הוא אומר למה כתוב שלוש פעמים היום, כן? שאל בהתחלה, מאמר כתוב רן החיות היום, שעניינו כמאמר מרן הקדוש מקוברין. כל אלה זה הרבה הוא מזכיר, זה ראשוני סלונים. מלקוביץ', קוברין, הם הראשונים ב... ישאלו אותו פעם אחת, מה הדבר החשוב ביותר שצריך לעשות? הייתה תשובתו, שמה שצריך לקיים כעת זה החשוב ביותר. כן? עכשיו, מה המצווה שלך עכשיו? מה המצווה? מה העניינו של היום? כן? כמו למשל, תשאלת קיית שופר, מצווה גדולה מאוד. אבל זמנה מנה דווקא בראש השנה. ולא אכילת מצה, חשבת רק בזמנה. ואולי בכל העניינים, כן? כמו שהרב ציודה, זה מסופר, זה הזכיר לי כל כך הרב ציודה. פעם, ככה שמעתי מרב עודד וולנסקי, שהרב ציודה היה חולה בית חולים באיזה ראש השנה אחד. מוצא שבת, מחרת באו לבקר אותו, הרב וונטרמן, הרב הראשי לישראל, בא לבקר אותו ועוד. הוא אמר, התגלה לי חידוש גדול היום, השנה התגלה לי חידוש גדול. מה החידוש? שמלכויות תורמים רק בראש השנה. כבר זה עניינה המיוחד של ראש השנה, זה המלכויות, זה להמליך את הקדוש ברוך הוא, עוד תקיעת שופר, כן? זה לא שייך ליום אחר, תגיד את הפסוקים האלה, זה לא, אבל המוסף של ראש השנה זה עבודה עצומה, שהיא שייכת לעניינו של יום. וכן שייך העניין גם אומר, בסור מרע, צריך לתקן בכל יום, כפי התגברות היצע הרע והתאווה ביום הזה, כל יום אדם צריך לקום, ולהגיד, כן, אל תבין ניסיון, ניסיון, וזה, והוא קם, ואומר את כל התפילות, ואומר מודה אני, ומוכן למשימה של היום. למדנו את זה בדברי הרב, במודה, פעם שדיברנו בדיני תפילה כאן. מודה אני, הרב אומר שני מובנים במודה. מודה זה תודה, שחזרת לנשמתי, אבל גם זה הודעה. אני מודה שיש מלך חיל חי וקיים, אני מודה שיש משימות, אני מודה שיש עניין להמליך לעשות אותו מלך, אני מודה שאני שייך למשימה הזאת. משהו מעין זה ככה רב, כן? זה תודה והודעה, הודעה על המציאות שיש כאן. יאללה, קמים למשימה, כך צריך לקום בבוקר. ומודה אני, יש, יש, נו, למה צריך לקום, נעשה עוד ציבור. בזבזים את הזמן בשינה. אדם זה בבוקר, יש, קם, קופץ מהמיטה, יאללה. עוד יום ומשימתו, כך צריך. שצריך לתקן בכל יום כפי התגברות העץ הרע והתאוות ביום הזה. שורה 35. בכלל הדברים הם כמו שכתב עוד ביסוד שורש העבודה, בשם האריזה, שכשם שאינו דומה אדם לאדם מיום בריאת העולם, כך כל יום ויום אינו דומה יום אחד לחברו מיום בריאת העולם. ובכל יום יש תפקיד וייעוד מיוחד אני צריך לתקן ביום הזה. ומה שאפשר לתקן ביום הזה אפשר לתקן ביום אחר. כן? זה מה שאומרים על הצדיקים. בא בימים. מה זה בא בימים? הוא הביא איתו את כל הימים, הוא לא פספס יום. זה בא בימים. כן? בא בימים, הוא הביא איתו את כל הימים. יום, לא היה יום שהוא בזבז. זה אברהם אבינו. על זה נאמר, אין אוכל אתכם יום. היינו תפקיד המוטל היהודי ביום הזה, את הברכה שתשמעו מצד השם לוקחם, היינו שימלא את התפקיד המוטל עליו ביום הזה. זה מקור הברכה. והכללה אם לא תשמעו את השם וסרתם מן הדרך. כאשר אינו ממלא את העניין המיוחד השייך אליו ותקן ביום הזה, נמצא שלא מילא עיקר תפקידו של מעון הנברא עבורו היום הזה. זה עניין המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה זה? לכאורה, מדוע באמת הכל יכול להיות בכל יום מעשה בראשית? מדוע אפשר שתהיה בריאה כמשך אחד? אלא זהו, כדי שיהיה בכוחו של יהודי להתחדש בכל יום כבריאה חדשה, ויוכל למלא את היהודים התפקידים השייכים ליום המתחדש. אז הקדוש ברוך הוא מחדש בכל יום טובו, וכל יום יש הערה מיוחדת. תקלוט אותה, תיקח אותה ותלך. וזה גם עניין של ראש השנה. בראש השנה, כתוב הזרעים מקבלים את כל ההערות לשנה הזאת. כל שנה, כל הסדרים וכל, כל, זה, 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 ופרשת השבוע זה לא אותה פרשת. הכל זה חד... הכל מתקבל בראש שנה, כאילו מוצב, יורד בכוח של זה, ובמשך כל ימי השנה אנחנו מגלים את זה. וכך צריך שתהיה כל יום התחדשות הבריאה, והברכה היא כאשר תשמעו שמלא תפקידו ידוע במיוחד היום הזה. 5. ועל זה גם ממש אמרו חז"ל, כל יום ויום יוצאת בת קול ואומרת שוב הבנים שובבים. לשם מה צריך שבכל יום יוצא בת קול חדשה?
אלא משום שלכל יום ויום יש את היהודה תפקיד השייך ליום הזה, על כן צריך בכל יום בת קול לעורר איש יהודי למלא תפקידו ביום הזה, ועל אדם ללמוד את יהודו והתפקיד שעליו למלא ביום הזה מתוך מאוד שוברים עליו, שבכל יום ויום בחיי אדם עובר למורות מקרים כשונים, וכולם קריאה בהם שהשם ידבר קורא יהודי שוב ובנים שובבים. יש מורות טובים שיהודי זוכה שקוראים לו מצד החסד, ויש מורות מצד הגבורה שעוברים עליו חס ושלום צרות ואיסורים. כולם הם דבר השם הקורא ללב היהודי. וכן תזכורת שהקדוש ברוך הוא מזכיר יהודי, אייכה. וזה מה שהתורה אומרת, ראה אני הולך לפניכם היום. תראו והתבוננו היטב בכל המאורות אשר נותן לפניכם בכל יום ויום, אשר הם הקריאה ובת קול מיוחדת לעורר את היהודי ותפקידו ביום הזה. את הברכה אשר תשמעו, הברכה היא תשימו לפניכם, שורה 20, ותטו אוזניכם לכל המאורות העוברים לכם בכל יום. מה משמעותם? מה התביעה העולה מהם? כן, וגם המאורות הכלליים. קורה כזה זה, קורה איזה פיגוע לא עלינו, קורה איזה, או שקורה משהו טוב. צריכים לראות, מה ההתבוננות בזה? מה זה אומר לנו? קצת, לא לשמוע כל יום חדשות וזה, אבל קצת לדעת, בתוך המי אנוכי יושבת. שומע קורה איזה משהו וזה, אדם צריך להתבונן, וואו, קרה דבר כזה, מה עליי לעשות? חלילה, אם אדם נפקע, אדם לא יודע, נהרג בקריסת גשר, לא יודע, זה מצער, אדם, אדם פתאום ככה נהרג. היה שבוע איזה תאונה כזו. זה כואב הלב, יש איזה, אתה מתייחס לזה, אתה לא... מה משמעותם? מה התביעה העולה מהם? והכלל הם לא תשמעו, שהם שומעים ומסיים, ומתאים את האוזן לכל היוצא מן המאורעות. מה כתוב? לשווא הקיתי בניכם מוסר לא לקחו. הקיתי בניכם מוסר לא. כמו כן, מתוך כל היצרים המתארים את סוד דבר יום ביומו, צריך לשמוע את כל השם מדבר אליו, ואנחנו נותנים לו קול כדי שיתגבר על הניסיונות, ועל ידי כך מחזיר את המידות ואת האהבה לשושה מקורם, שתכלית זה מתעוררת אצלו מידת האהבה שיעלה אותה לאהבת השם. מתוך כל מה שנרחם לכם היום, עליו לראות ולהבין תפקיד שעליו לתקן ביום הזה. שאלה, אם בכל זאת לא הספקנו כבר. טוב, אז זה אולי, יש לנו 10 דקות, יהיה גם עם הקורבנות, אפשר להספיק, מה? 6. עוד הערה אחרת בעניין עשיית הישר והטוב. 6. שמור ושמרת את הדברים האלה אשר אנוכי וצפך ילמד היטב לך ובניך אחריך עד עולם, כי תעשה הטוב וישר בעיני השם אלוקיך. וכן בפרשת ויהי תחנה נאמר, עשית הישר והטוב בעיני השם למען ייטב לך. ולא בפרשת התורה הציווי ועשית הישר והטוב בעיני השם, מהו הטוב מה הישר? ולכאורה וכי אדם יודע דעת עליון ולדעת מה הישר והטוב בעיני השם? הרי במהות ישר והטוב יתכנו הרבה פירושים. ואין דותם של בני אדם שוות. ומדוע לא פרשה התורה את הדרך בה יעשה אדם את הישר והטוב. עשית הישר והטוב, מה? איך אני יודע מה הישר והטוב? עוד צריך ברור מה שנאמר כאן, למה ניטב לך ולבניך אחד עולם? לשם מה נשנה שוב שמור ושמרת את הדברים האלה, מה ניטב לך ולבניך מהקדמה, לאמרו כי תעשה את ה' השם. הרי עניין זה כבר חוזר ונשנה רבות בתורה, שאם יקיימו, יקבלו שכר. והם שמוע תשמעון, לדק ישבכם בעיתם, התורה כבר אומרת את זה. מה עכשיו עוד פעם לחזור על זה? ומה לשון עם אחד שנאמר כך שלכן, למה אני תבלך? כן צריך ברור אומר לבניך אחריך עד עולם, שהבטחת השכר אינה רק למקיים את התורה בעצמו, אלא גם לבניך אחריך עד עולם. ויש לומר, על פי מה שכתב אור החיים הקדוש לבאר, למה כתבה התורה שמור ושמעת? הרי שמיעה קודמת לשמירה, נכון? זה כמו נעשה ונשמע. שמור, שמיעה קודמת, קודם שומעים, אחר כך שומרים. יש דברים הכתובים בתורה שנאמרו למשה, ויש מה שחידשו חז"ל בכל דור ודור, גדרים וסייגים. כמו כן, על פי הדבר אשר רוחה, וכן גדרים כתובים בתורה, ידועים להם כבר אמר שמור. והוסיף ושמעת, אמרו שתשמע למה שיוסיפו. אז זו הכוונה. ויש לומר דרך זה, באומרו ושמעת, הכוונה מיוחד על ענייני המידות. כאן הוא אומר עכשיו, שכל עניין ישר והטוב, כן, זה להיות טוב וישר, במידות. שלא נתפרשו בתורה, וחז"ל עמד על עיקר גדול. איפה כתוב שצריך להיות רחמן, או אני יודע, כן? כמו מסכת אבות, שכולי עניין מידות, שער מאמרי. כבר כתב הגאון רבי חיים ויטל, שענייני המידות לא נאמרו בתורה, כי אם מבחינת המרכבה עליה השראת כל התורה. ועיני מידות נאמר ושמעת, שזה יביא, תעשה הטוב וישר בעיני השם. כן, בלי מידות, אז הדברים לא... ונקרא המידות הטוב וישר בעיני השם, כמו ששרדו חז"ל, ללכת בכל דרכיו, ידבק במידותיו. מהו רחום, אף אתה יהיה רחום, מהו נקרא חנון, גם אתה יהיה חנון. וכתב הרמב״ם שהם דרכים טובים וישרים שחייב אדם להיג עצמו בהם. כן, אדם יגיד, לא, זה לא כתוב בתורה.
זה עיקר גדול בתורה, אתה לא יכול להתעלם מזה. שנאמר אתה בדרכיו, הוא מסיים שם הרמב״ם שדרך זה נקראת דרך השם. והוא שלימד אברהם אבינו לבניו, שנאמר כי דעתיו, למעשה את הרמב״ם בדרך הרב, שאומרו דרך השם. דרך השם זה ענייני המידות. הוא כלשון והלכת בדרכיו, ידבק במידותיו, וזה אתה שאתה מנשם ענייני מידות שהם דרך השם. על פי זה אפשר לעבר עניין הטוב וישר. לישר, כמו שכתב הרמב״ם ברב חנן, שיתנהג לפני משורת הדין בין אדם לחברו, כן? ויהיה דיבורו בנחת עם הבריאות, אשר יקרא תם וישר. טוב, כמו שמו, שמצינו בתורה שהפגמים בענייני קדושה נקראים רע, כן? בענייני שמירת הברית הוא מתכוון. הכתיב, ויהיה בכור השם רע בעיני השם. בכור יהודה רע בעיני השם. וההפך נקרא טוב, אמרו הצדיק כי טוב, כי תיקון מידה זו נקרא צדיק וגם טוב בעיני השם. על זה נאמר כי תעשה הטוב בעיני השם, שזהו בכלל ידבר דם, כמו שמוסיף הרמב״ם בכל דעות למעלה שתיים, מה הוא נקרא קדוש? אף אתה יהיה קדוש. כי לשון הכתובים, הכתוב, קדושים תהיו. ועל בית עניינים אלו, מידות וקדושה, נאמר כי תעשה הטוב וישר בעיני השם. הטוב בעיני שמיים וישר בעיני אדם. עוד הוא אומר, שורה 9 מקור 7, משמעו הטוב וישר בעיני השם, שמדרגה מחייבת ביותר, מדרגה של בן מלך. הנה מקיים כל המצוות התורה, עדיין מבחינת עבד, שהעבד הנאמן מקיים בשלמות כל ציווי המלך. המשמעות אחרת לגמרי נודעת לבן המלך, המבקש את המלך לעשות ישר וטוב בעיני אביו המלך. הוא לא עושה עבד, אז הוא עושה, בסדר, כן, הוא עושה. בן, הוא שמח, אבא, מה אתה רוצה שאני אעשה? הוא שמח בעבודתו יותר, כן, ומה שהמלך לא ציווה הוא, ואינו מחויב בדבר. אך רוצה הוא למלא את רצון המלך שלא נחת רוח. ומשום כך הוא נוהג לפני משורת הדין. והוא על דבר מה שאמר הכתוב, הקדוש מקוברין, על אחד מהנשיו שכבר 25 שנה לא שתה כוס מים בלי שהתיישב עמו. היינו שבכל פעולה פעולה, אפילו בדבר פעוט, כשתיית כוס מים שקל מה הייתה דעת הרבי לו היה נמלח עמו. הוא היה מתכן, חושב איך הוא עובד את ה... האם אומר לעשות כך, כל שכן, שישנו עניין זה כלפי שמיה. וזו משמעות זה יש לה בתום מן השם. שכל פעולה שעושה, יחשוב. כן, איך אדם ידע לנצל או לא לנצל מדברים? יחשוב רגע. אני הולך לעשות משהו. זה טוב בעיני השם. זה ישר בעיני השם. אני יודע מה עצמו את הדמנות הזאת שתי דקות. דקה, לא צריך. חצי דקה. הוא נייצל מהרבה דברים ש... הרבה פעמים לילדים, מה, תחיל להגיד להם, אסור לעשות, אסור, זה אסור, זה לא. אתה אומר לו, השם ישמח במעשה הזה? אז אני אתבנה את זה אחר. כך תגיד. אז הוא כנסו, זה התקבל עוני, רגינו, זה לא. זה מפחיד אותם. תגיד לו, ילד מברך בברכת מזון. אז יש לו, איך שמחתי לראות לך מברך. זה לא עניין שלך. אני בטוח שהשם שמח בברכה שלך. עוד יותר מחר רוצה לעשות עוד. שאלה איך מהירים ואיך משבחים. גם צריך לדעת. כל פעולה שעושה, שורה 27, יחשוב, האם זה ישר וזה טוב בעיני השם? ואם זה גבוה מעל גבוה, יש להם ציווי, שנשמת האדם תלמדנו להרגיש בעצמו מה ישר והטוב נחתו לפני מתברך. וזה שיא המדרגות בעבודת השם, ויסוד החסידות, שיהודי ישקול בכל פעולה מהו הישר והטוב בעיני השם. ויש תאמר, דלכן הקדימה התורה, שמור ושמעת את כל הדברים האלה של חצוכה. כי רק אחרי שמקיים את כל התורה, אז נשמת האדם תלמדנו, אז כבר הוא נהיה טבעי, כן? כמו שדוד המלך, חישבתי את רכיי, והשבע הגל את אותך. אני הולך, אני רואה, אני מתחיל ללכת, פתאום אני מוצא את עצמי את המדרש. זהו, שעל ידי זה תעשה ישר בני השם, כי אז נשמתך תלמדך מה טוב, מה ישר. כבר אתה מכוון לזה אוטומטית, כן? כמו שהרב כותב, וישלח אברהם את ידו אלה, לקח את המאכלת, כמו הכוזרי, שכל איבריו נשמעים לפקודתו. הכל כמו מכוון אוטומט לה. אז הוא אומר, שורה 38, עניין זה שם אחד, בית העניינים האמורים. בענייני בן אדם לחברו הנכללים כאמור בישר, שהתנהג בזה לפני משורת הדין, ובן אדם למקום, בענייני קדושה הנכללים בטוב. מבחינת אמרו, צדיק כי טוב. צדיק מקדש את עצמו מותר, ומתנהג לפני משורת הדין, מה שנוגע בינו לבין המקום, ואף שאין שם שום איסור, רוצה למלא רצון הבורא, לעשות אחר לפניו,
על זה נאמר גם כנגד זה, למה נתבלך בניך אחריך, שהוא מידה כנגד מידה. כיוון שהוא מתנהג לפני משורת הדין, ועושה הטוב הישר בעיני השם, כך מתנהגים איתו מידה כנגד מידה לפני משורת הדין, למה נתבלך גם בניך אחריך עד עולם. עכשיו הוא אומר, בהמשך, שזה עבודה מיוחדת לשבת, שקדושת השבת, מקור 8, שורה 30, קדושת השבת מסיימת ליהודי שנשמתו תשכון בו לא צלג ממנו, ועל ידי זה נשמת האדם תלמדנו. כוח קדושת השבת, כמו אמר קוברין, שמרתם את השבת קודש שלכם. מה זה קודש שלכם? כל ענייני עליכם הנעשים בשבת, שורה עליהם קדושה. כמו שביארנו עניין ברכה נצחית, שברחוב אמן, כשם שאמן היה מאחר רוחני של עורר תאווה העולם הזה, כך יש קדושה במחדי שבת שאינם מתאהבות וממילא אינם באים מבחינה, ואין באים מבחינת נשמתו משתלקת. כן? האכילה של שבת היא, אם נשמה הייתי, זה משהו מיוחד. בשבת קודם מתקיים את הישר וטוב בעיני השם, ששורה על יהודי הנשמה שהחלק ממעל, שפעלה לדעת למדנו מה הישר וטוב בעיני השם. עכשיו, וזו היה העבודה של חודש אלול. אני לדדי ודדי לי. אני לדדי היינו העבודה של ועשית הישר וטוב בעיני השם. מקור 8, שורה 46. שכל ענייניו אינו נחושב במושגים של שכר ועונש, אלא שוקל כל פעולה עם טוב וישר בעיני השם. זה עבודה לאלול, אתם שומעים? זהו פירוש אני לדודי, שמבקש וחושב רק לעשות נחת רוח לדודי. ואז דודי לי, כאמור למה נתאב לך. זוהי המתקת הדינים, הדרגה העליונה. כדי איתה בתורת אבות, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים, אם כנראה, שעל זה גוף המשפט, אם עבודתו של יהודי בחינת בנים, כן, שזה רוצה אסור לצון השם, ששמח, עבודת עבדים, שהוא, אין לו ברורה כזה. שבחינת בנים, היינו שאין לא חושב על עצמו, אלא עובד מאהבה, וחושב חסד נחת רוח לשם יתברך. אם עבודתו כבנים, הוא מקבל מדי כנגד, לא, למה נתאב לך? ונמצא שהעבודת הזה ישר טוב לחשוב תמיד, זה מה ישר מה טוב, ונשם, היא ההכנה לימים הנוראים. חזק וברוך, תודה רבה.